אני חושבת שהיו כמה בחירות לא מוצלחות, של כמה אנשים בתוך המערכת, לשמחתי הם כבר לא נמצאים. דרך אגב, אני לא מקל חטא, כי מכל דבר לומדים, ואני, יש לי איזו שאיפה כזאת למצוינות, אני רוצה אנשים טובים שנמצאים סביבי, אז כן. לומדים וממשיכים. אבל איפה האחריות שלך? בנושא של החזירים הבאת, התושבים מאכילים ומלכלכים את העיר, והעיר לא נקייה, והתושבים גורמים לזה, ויש חזירים. המועצה לא מעבירה תקציב, המועצה אשמה. איפה האחריות של עינת קליש על העיר הזאת? אני אמרתי, אני די מתפלט שאתה שואל אפילו את השאלה הזו, כי אני מרגישה שכנראה לא, אני, או שאני לא מצליחה להעביר, כנראה שלא הצלחת להעביר. או שאתה לא מקשיב. לא, אני הקשבתי לכל מילה. אמרתי, אני יושבת כל שבוע בישיבות, אנחנו בודקים את הכל אמפירית, אנחנו עובדים עם רט"ג. זה מה את עושה, אני שואל איפה האחריות. זאת האחריות. האחריות שלי זה לטפל בזה בצורה בוגרת, בלי היסטריה, בלי ללכת ולראות בכל, אתה חושב שהירי, דרך אגב, אתה רוצה אחריות, בוא תקבל אחריות. אני מבקשת ממך, אתה כתב עיתונאי, חוקר, רציני, בוא תראה לי היתר אחד שהיה לירי בשנים עברו. אחד. את אומרת שלא היה היתר. עם האישור של המשטרה. אני יודעת פשוט איך נראה היתר. מה צריך להיות היתר. את אומרת שבתקופות קודמות לך, כשדיללו חזירים, זה היה ללא היתר. זה מה שאת אומרת. אני לא ראיתי. בסדר? אני אומרת, בשביל שנהיה מדויקים, אני לא ראיתי. רוצה אחריות? קבל אחריות.